אם המציאות תרצה, היא מכניסה לך ג'וק, שאתה עכשיו הולך חוזר לאותו מקום עבודה ועובד בחינם. נכון? אתה יכול להתנגד לזה? אם פתאום עבודה... אם יבוא לך מחשבה כזאת, מה אתה יכול לעשות? אתה יכול לעשות כלום. כן. כלום אתה לא יכול לעשות. אין לך, אין לך, אתה יכול לעשות. אתה יכול להגיד לא רוצה. מה אתה עושה? אין לך ברירה. מה שאני בא להגיד, זה אותו דבר. זה לא משנה. תבין, אני יכול להסביר לך מה טוב בזה שהשפילו אותך, שזה נתן לך פחות ציפיות מהמציאות. פחות ציפיות, פחות אכזבות. לדוגמה. אתה יודע מה היה קורה אם היית מצליח בעבודה ההיא, אם הוא מקדמים אותך להיות המנכ״ל והיית ממש מאושר, יכול להיות שיום אחרי 10 שנים היית לוקח יותר כדורים. אתה יודע את זה? למה? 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 כי היית מתאהב יותר בעבודה, יותר נכנס למתחים, היית כבר עושה עוד פרויקטים גדולים, ואז היית נכנס לכאלה חרדות, שהיית אומר, חבל שלא היה לי רע בעבודה שלא עזבתי אותה. אותו דבר, אתה מבין? עכשיו אתה אומר, בזכות זה שהיה לי רע, בזכות זה לא התמכרתי ולא זה. עכשיו, בזכות זה שאין לך תיאבון, בזכות זה אתה לא שוקל פי 30. נכון? אתה אומר, איזה טוב, אבל מלא אנשים אומרים, אין בעיה, תעשה לי רע בעבודה רק שלא יהיה תיאבון. תבין, נגיד אתה אומר, נגיד אתה אומר, אין לי ריכוז, במה אתה לא מצליח להתרכז? מה הדבר הכל כך חשוב שאתה לא מצליח להתרכז בו? מה? היום אני מתרכז בעבוד. גם בסדר. לא, גם בלי כדורים. נגיד שאין לך כדורים. במה אתה לא מצליח להתרכז? נגיד אם אני קורא ספר. אז אתה לא מתרכז. זה פחות זבל בראש. מה אכפת לך? ויש לך פחות טרדות על הראש. אתה חושב שאתה בראש, שאתה בג'ונגל, שאתה חי כמו חתול. זהו, מה אתה צריך עוד ספר? מה אתה צריך עוד ספר? עוד שיגעונות? נכון. עכשיו, אז מה אני מסביר? מצד אחד, העבודה עשתה לך רע. היא גרמה לכך שהחיים יראו לך אכזרים, זה רע. מצד שני, זה טוב. כי גרמה לכך שלא תשתגע יותר מדי, שלא תתמכר, שלא... שרגע, תיקח צעד אחד אחורה. ומצד שלישי, זה לא משנה. מה זה משנה בסוף? זה משנה? אני שואל לך, זה משנה. אתה כאילו מוריד חשיבות של... אתה בסוף הולך למות, אתה מודע לכך? אתה יודע שיש לך מחלה סופנית? אתה יודע שאתה לא יודע. מחלה סופנית. כמה עשרות שנים היום אתה איננו. כן, נכון. בסדר? אתה יודע את זה? זה באמת משנה מה עשית מגיל 23 עד גיל 24? זה גם התרחיש האופטימי. אה? זה משנה? לא. אז מה אתה, מה אכפת לך? יאללה, אין לי בחירה, זה בסדר, אני אבד. בסדר, נו, אז מה? אז מה זה משנה? מה אתה אומר? יש את כל הפרספקטיבות. עכשיו, אם אתה נעול על הפרספקטיבה שאומרת, אוי ואבוי, מה קרה לי? איזה צרה צורה וזה, אז אתה סובל, נכון, זאת האמת. אבל יש לך עוד אופציה, אתה לא חייב לחשוב על זה ככה, אתה יכול להגיד, מה היה אכפת לי, יאללה, מה שהיה היה. בסדר, אין לי, אני, זה, בסדר, ככה זה, זהו. אתה יכול להגיד, מה, אז אפילו טוב היה, שבזכות זה לא השתגעתי יותר מדי בעולם, בזכות זה לא נכנסתי ללחצים אחרים. מה, יאללה, מה תסביר? זאת אומרת, שאני מוריד חשיבות, זה דבר ראשון לדבר הזה. אתה מסתכל על חשיבות אחרת. אתה לא מוריד חשיבות, אתה רק נותן חשיבות למשהו אחר. אתה מעביר, אתה לוקח את מרכז הכוח למקום אחר. אנחנו תמיד נשארים עם חשיבות. אנחנו רק לא אומרים שהחשיבות היא רק שם. כן. הכל חשוב באותו מיד. נגיד שהיה יכול להיות מקרה יותר גרוע, למשל, וכו'. דרך אגב, אני מתנצל שככה תופס את הזמן. אני מתנצל על זה שאתה מתנצל. אתה מוטרד? אתה מוטרד? תקשיב רגע, אתה מוטרד? יש לך כמה אופציות. או להיות מוטרד, או לסבול מזה שאתה מוטרד. האופציה יותר פשוטה, לא תהיה מוטרד. תגיד מה אכפת לי, בעל של אליעד, הוא נדפק. שם ידעו, מה אכפת לך? אתה, יש לך יותר מדי אחריות על עצמך. ובעל שלהם, אני צריכה להיות מוטרדים, מה אתה מוטרד? נכון? מה, אתה תפקידך לפתור את בעיות העולם? תדאג לעצמך. לא, אבל לא נראה. לא, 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 טוב מאוד. הלאה, דבר. זהו. תן סיכום, תן סיכום. סיכום, או שהיה יותר מצב יותר גרוע, או שזה נותן לי עכשיו טוב, או שזה... לא יודע. אני אומר לך לדבר הכי פשוט. כן. תגיד, לא יודע שום דבר, בזה נגמר הדיון. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? אם תהיה כנה עם עצמך, אתה פספסת. העבודה לא השפילה אותך מספיק. מה זאת אומרת? אני עושה לך את ההיפוך, בסדר? העבודה לא השפילה אותך מספיק. למה? אתה יש לך בראש
דאווין, אני תחת שני הצדדים, בסדר? שאומר, אני יודע שזה היה רע. כן. אולי זה טוב, מה אתה יודע? מה, אתה כל כך חכם מבין את כל הדברים שבחרפת אתה שזה רע? אולי זה טוב בכלל, מה אתה יודע? אני רוצה להביא אותך למצב שגם אם זה יחזור על עצמו היום, שבחוויה שלך תגיד לא יודע. לא יודע, יכול להיות שזה טוב, יכול להיות שזה רע, ואני לא יודע. ואני יכול להיות שזה גם לא משנה, אבל לא יודע. עכשיו, במקום הזה יהיה לך יותר קל לחיות, אתה מבין? כי עכשיו אתה יכול לחשוב על זה שאתה רוצה. אם אתה עם גאווה, אבל לא מספיק גאווה, שכל לא מספיק שכל, אתה אומר, לא, אני יודע שזה רע. מי אתה שאתה יודע שזה רע? מה, אתה כבר יודע את כל הדברים? כדי להגיד על משהו שהוא רע, אתה צריך להיות בטוח שזה רע. אולי זה בכלל טוב ואתה לא רואה שזה טוב. אז תגיד, לא יודע. עכשיו, אני אומר לך, תקשיב, תקשיב עוד פעם, שב עם עצמך, ותדמיין את אותו סיטואציה חוזרת עוד פעם. דמיין את זה. תיכנס לשם, דמיין את עצמך יושב במשרד, את כל הרוע תדמיין עוד פעם. דמיין את כל הסיטואציה, את כל העובדות, דמיין. ותנסה להבין, להתבונן, רגע, למה אני חושב שזה רע? כאילו, תחזור לשם בראש לאותו סיטואציה, כאילו, דמיין את עצמך על הכיסא, על המחשב, שאתה רוצה לאכול, שאתה לא יכול לאכול, שאתה אומר חבל שאני לא בחור. דמיין, דמיין את כל המחשבות, תגיד, רגע, אבל למה זה באמת רע? מה הסיפור? אולי זה טוב, מה זה משנה בכלל? תבין, עכשיו, שתעשה את זה, זה בעצם חוויה מתקנת. כי אתה כאילו, כל פעם שתזכר בזה, יהיה לך פירוש אחר לזיכרון. תסביר מה הבנת. זה כאילו תכנות מחדש של הזיכרון בעיקר. איך אתה עושה את זה פרקטית? פרקטית, אני חושב עליו בצורה אחרת. עושה, אתה נכנס, ואיך תחשוב עליו, איך תצליח לחשוב עליו בצורה אחרת? על ידי שמה אתה עושה? שאתה שואל שאלות. כן. האם באמת זה רע? האם באמת זה גרוע? האם באמת זה לא טוב? אולי זה כן טוב, אולי הפוך, אולי הפוך, אולי הפוך, אולי הפוך. בסוף אתה תגיע לנכון, גם זה נכון, גם זה נכון, וגם שניהם שווים, וגם זה לא משנה, וגם זה... שאלות על הנושא הזה? שאלות, תשובות, בקשות? אז נעשה פסק.